אין שורש כזה מאור ישר ואווה. נעשה סיכום. סיכום לחלק י' ד' עמוד א' ת' ק' פ' ז' ת' ק' פ' ח' שיעור 48. מה למדנו היום? עיקר הלימוד היום הוא להבדיל בין דעת דזירנפין לדעת דנוקוון. כדי להבין זה, התחקנו על המקור של דעת דזירנפין. מי זה בכלל דעת דזירנפין? והסברנו שהדעת דזירנפין מקבלת ממקור מאוד גבוה, מאריכנפין. והוא שואל איך אריכנפין בכלל מגיע להעיר לזירנפין. הוא הרי עלי, עלי עליון שלו. כי יש בינו לבין זירנפין גם את אבא ואמא וגם את יסוד. אז איך הוא מאיר? אז הוא הראה לנו את הסדר, איך מתקיימת ההערה הזו. הוא אמר לנו שאבא ואמא, כדי להיות במוחין של גדלות לחיה, כי זה לא טבעם הרגיל בעולם הצילות, זה לא הקביעות שלהם בעולם הצילות, וקביעות שלהם בעולם הצילות, יש לאבא ואמא רק בחינת חגת נהי, קטנות של מדרגת חיה. כדי לעלות למצב של גדלות של מדרגת חיה, רואים מטושטש. כדי לעלות לגדלות של מדרגת חיה, אז החגת נהי מתחלקים. שתי שלישים מיליונים של חגת עולים לבחינת חב"ד. שליש תחתון דחגת ושליש עליון דנהי הם בחינת חגת. השליש בית 60 מיליונים של החגת שעלו לחב"ד, זה מה שאפשר לאבא ואמא לרשת את החוכמה מאריכנפין. אז אריכנפין מאיר חוכמה למדבט את דיבות החוכמה לבית 60 מיליונים דחגת שעלו להיות חב"ד. השליש התחתון דחגת שלא עלה להיות חב"ד הוא בחינת בית קיטפין שממנו יונק זירנפין. למה יונק ממנו? כי כשזירנפין עלה לעיבור, לקבל חוכמה, אז הוא עלה לחגת. ומאיפה הוא קיבל חוכמה בחגת? מהבית קיטפין. כשהוא קיבל במצב העיבור מהבית קיטפין, כשהוא יורד למקומו, אז הוא לוקח את הכוח הזה של הבית קיטפין האלה גם למקומו לדעת. אז כל זה כבר למדנו. אבל הוא מזכיר לנו את זה פה, רק כדי להסביר לנו, מי זה הדעת דזירנפין? הוא בא ממקור של ראש. עכשיו, אחרי שהבנו שהוא בא ממקור כזה גבוה, אז הוא בא ואומר לנו, ראונה, יש הבדל בין דעת של זירנפין לדעת של נוקבה. ההבדל הוא בזה שדעת של זירנפין, הדעת שלו, היא יכולה לעלות ביקוש של ראש. והדעת של נוקבה, לא יודעת לעלות ביקוש לראש, הביקוש שלה נשאר בגוף. מבחינת השקפה, מבחינת עבודה, ההבדל הוא האם אני מבקש תענוג או מבקש ידיעה. לבקש ידיעה, לשבת ללמוד תורה, אני רוצה לדעת את זה, לא להרגיש את זה, לדעת את זה. זה שייך לצד הזכר. לכן לימוד תורה שייך לצד הזכר ולא לצד הנקבה. נקבה, לא מדובר על אישה, כן? נקבה, אין, היא לא צריכה לדעת, היא צריכה להרגיש. העיקר שמרגישים בלב, מה זה משנה מה הידיעה? זה דעת של נקבה. דעת של זכר, אני רוצה להבין את העניין. אני רוצה שיהיה לי דעת, והדעת היא מעל הגוף. היא דעת מופשטת שמתפשטת גם לצורת תענוג כזאת. אז עכשיו הוא רוצה, הוא אומר, קודם כל זה ככה. עכשיו, למה זה ככה? הוא נותן לנו פה בית טעמים. הטעם הראשון, מכיוון שזירנפין משמש לזיווג של חוכמה ובינה בצורה של דעת. והיות והוא שימש להם, אז הוא קונה את הבחינה הזאת של מה שהוא עשה, של התהליך שהוא השתתף בו. כי הוא עולה לראש כדי לייצר זיווג בין חוכמה לבינה, זה נקרא דעת. דעת המזווג. זה עושה הזכר. זה נקרא דעת. מי הנקבה שם? הנקבה היא
עולה יחד איתו ומשמשת לו לגבורות. אבל היא לא, לא היא זו שעושה את הזיווג בראש. זה נקרא תלת, גימל תלת, מחד נפקה. מאיפה יש את הדעת בראש? מזה שיש ביקוש גופני שעולה לראש כדי לדעת. חסר לי משהו, אז אני רוצה להבין. אני לא מבין איך ירד הגשם, אז אני הולך ולומד. איך ירד הגשם? אני רוצה לדעת את זה. מה פתאום אני רוצה לדעת? למה אני לא רוצה רק להרגיש את זה? הידיעה היא שייכת לזכר כי הוא משתתף, משתתף בזיווג הזה של הדעת. אז גם הוא מקבל את הכוח הזה של הדעת. אז גם בו עצמו, גם כשיורד למקומו, נשארה לו התכונה הזאת של היכולת להעלות ביקוש מהגוף לראש בשביל הדעת. לעומת אותה נקבה, היא לא שיבשה לזה. זה נכון, היא שיבשה אותו, אבל היא לא העיקר הזיווג שם. היא רק גורמת לחסדים שיש שם, לא לגבורות. זה הטעם הראשון. הטעם השני, למה הנקבה מבקשת רק תענוג ולא דעת? מכיוון שהתפקיד שלה, שהיה בזיווג דעקה, היא נקראת יתרה דגבורה, היא רק אור חוזר. והיא לא נוסעת להערת חוכמה שבמוחים. זה הטעם השני, כן. והמסכים שלה הם להפך, הם דוחים חוכמה. מבחינת צר וקצר. והעיקר שלה זה ללבוש חסדים, חסדים המתפשטים לגוף. זה נכון שהחוכמה לא מתלבשת אלא בלבוש חסדים, אבל זה לא, הם לא חשובים שיתמשכו מגוף לראש בשביל זה. ולכן רק זירנפין הוא הנושא האמיתי להערת חוכמה משורשו באור ישר. ובינה מחזיקה אותו בראשה כדי לקיים ולהעמיד את המוחית שלו. ולכן יש הבדל בין הדעת של זירנפין לדעת של נוקבה. אז כל אדם צריך להפעיל, לראות בעצמו מה הוא מחפש. אם הוא יחפש רק דעת הנקבה, זה כמו נקבה שעומדת בלי זכר, זה מוות. אם הוא לא מחפש דעת, להבין את הדברים, ללמוד אותם, אני רק פועל, אני לא עובדתי מלדעת, זה לא צד של זכר, זה צד של נקבה. צריכים את שני הצדדים. צריכים גם לדעת איך ליהנות, איך לעזוב את הדעת, ואז לבוא לתענוג. אבל זה יהיה אחר כך. החלוקה בין הטעמים זה שהטעם הראשון הוא מצד זיירנפין והשני הוא מצד הנוקבה? אני לא יודע אם אפשר לחלק את זה ככה. הטעם הראשון הוא מטעם העלייה והטעם השני הוא במקומם. זה כן אפשר להגיד. מטעם התפקיד שלהם למעלה או התפקיד שלהם במקומם. סיכום בנקודות. סיכום בנקודות, נקודה ראשונה. בשיעור זה למדנו שתי נושאים. נושא אחד, מקור הערת הדעת של זירנפין. נושא שני, ההבדל בין דעת זירנפין לדעת נוקבה. נקודה שנייה. מקורו של הדעת זירנפין בשליש תחתון דחגת הדעריך, שם בית קיטפין, שלשם עולה זירנפין בעיבור ומשם הוא יונק, וכשנולד ויורד למקומו לוקח גם הערה זו. נקודה הבאה, יוצא מכך שהערת הדעת של זירנפין היא ממקור גבוה, דהיינו מריחנפין. אמנם, דרך שליש תחתון דחגת דאבא ואמא, שהם בית קיטפין, אבל הם מקבלים מעריכה. נקודה הבאה. בנושא השני, הבדלנו בין דעת זירנפין
שבו הגוף עולה לראש לבקש דעת, בעוד שבנקבה אין הדבר כך. נקודה הבאה. להבדל זה למדנו בית טעמים. נקודה הבאה, טעם ראשון, היות וזיר אמפין, הוא העיקר שעולה לאבא ואמא בסוד דעת המזווג, הנושא להערת חוכמה. בעוד שהנקבה רק משמשת מבחינת אור חוזר בלבד בשביל הזיר אמפין. נקודה הבאה, טעם הבית, עיקר הנוקבה זה המסכים שלה שדוחים חוכמה מבחינת צר וקצר. ועל כן אינם חשובים דיים, על כן אינם חשובים דיים שיתמשכו מגוף לראש, ורק זיר אמפין, הנושא האמיתי להארת חוכמה, משורשו באור ישר, בו יש את הכוח לעלות לראש לבקש דעת. נקודה הבאה, כאשר אדם מפעיל את בחינת הזכר שבו, הוא מבקש דעת ולימוד. כשמפעיל את צד הנקבה שלו, מבקש את התענוג, והנכון ביותר הוא לבקש את הזיווג ביניהם, שיהיה תענוג בגוף עם החזקת הדעת בראש. עד כאן היום, תודה רבה.